שלום, כאן סולו עיצוב גרף לימודים אונליין, אחד על אחד עם מורים פרטיים מחוברים אליכם למחשב. הלימודים לימודי תעודה למקצועות המעצבים, גרפים, גרפיקאים, תקשורת חזותית ועוד. כל זה מתבצע עם חיבור של המורה למחשב ועבודה משותפת על תוכנות הייצור גרפי. מה שאנחנו רואים פה כאן זה בעצם אות שמפוצצת, קצת שבורה. זה מה שאנחנו הולכים לעשות בפוטושופ, וכמובן להשליך את זה לתמונות ולעשות דברים יפים. אז אני הגעתי כבר לתוצאה סופית, אבל אני אראה לכם רק את ההתחלה, משם אתם כבר תזרמו לכם לבד. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. אני אסתיר את כל מה שעשיתי, אעשה את זה על אות אחרת, ובאמת כדי לתת לכם את האפשרות לעשות את הדברים האלה גם לבד. אתם יכולים כל פונט, עברית, אנגלית, זה ממש לא משנה. הנה אני כבר מסיים, את כל זה אני סוגר, ולאחר מכן אני בא לכלי הטקסט, ואני אקליט פה את זה סתם. דוגמה את האות, נגיד, K, ואני אגיד אותה עם קוטרול T. הסרטון מתאים לאנשים שקצת יודעים פוטושופ, ברמה שמתחילים, זה לא ממש משנה. ניקח את ה-K שלנו, ובעצם אפילו יוצא משהו, אולי יצא לנו אפילו משהו יותר יפה ממה שעשיתי קודם. אז בואו נראה. אני רוצה לפוצץ את ה-K, איך אני עושה את זה, עם כלים מאוד בסיסיים, זה מתאים למתחילים, כאלה שרוצים קצת לגלות מה זה פוטושופ, ובכלל, יש עד רגע יכולות העיצוב שלהם, אז בואו נראה איך אני עושה את זה בצורה הכי פשוטה והכי מהירה. שלב ראשון, יש לי כאן את שכבת ה-K שהכנתי, חלון ה-Layers מגיע לנו מה-Windows, אני אעשה מכה שמניעה לשכבת ה-K, ופה אני אגיד את פקודת Rasterize Type. מה שזה עושה, זה לוקח את השכבה שלי והופך אותה לפיקסלים, שאני אוכל בעצם לחתוך ולעשות כל מיני דברים. לאחר מכן יש פה שני כלים, שכדאי שלהם את הקיצורים שלהם, Clear Move זה V, יש לכם כאן את הפוליגן הקיצור שלו זה L. אז בואו נתחיל, אני בא, מקליק פה, מקליק פה, מקליק ומקליק, אפשר לבוא לכאן, לחכות לאישור של עיגול ולהקליק, או סתם לעזוב את העכבר ולהגיד לו כאן Enter, פה אני אעשה לו מכה שמני, Layer via Cut, לא Copy, Cut, כבר אנחנו רואים פה איזשהו חיתוך. שוב פעם חוזר ל-K, שוב פעם אני בא, ובוחר את האזור הזה, כאן הקלקה, כאן הקלקה, ו-Enter, ומכה שמני להרוויה קאט, שוב פעם חוזר ל-K שלי, גם את האזור הזה אני אחתוך, מכה שמני להרוויה קאט, שוב פעם ל-K, וכבר נגמר. אם יש לכם משפט, זה יצא לכם הרבה הרבה יותר קשה, מבחינת זמן, שוב פעם אני אבוא לאזור הזה, Enter, מכה שמני להרוויה קאט, מאוד מאוד חשוב תמיד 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 לחזור ל-K, גם פה, נבוא לכאן, מכה שמני להרוויה קאט, אם אני מסתיר את ה-K שלי, אני יכול לראות את הדברים שבעצם נשארו, אני מהבהב לי כזה עם העין, ואני רואה שיש לי פה עוד כל מיני אזורים, אני אבוא גם לאזור הזה, אני לא אעשה את זה בהכל, ל-K, מכה שמני להרוויה קאט, פה אני לוחץ על V במקלדת, O ו... הולך לכלי המוב, מקליק על הראשון ופשוט מזיז את זה עם החצים במקלדת, אפילו עוד קצת אני אזיז את זה, כי יש לי פה עוד הרבה הרבה צורות להזיז, גם אם זה האזור הזה אני מזיז אותו, בואו ניקח גם את האזור הזה, יש לכם חצים למטה, ימין, שמאלה, למעלה למטה, גם את האזור הזה אני אזיז, בואו נראה מה יש לנו כאן, נראה זה גם למטה, ואת זה ניקח לצד שמאל, זה מה שאני עושה עכשיו, או משהו כזה רציני, נראה לי שדי מצינו, ניקח את זה אפילו נוריד אותו עוד קצת, את זה עוד קצת למעלה, וגם לפה. אם אתם רוצים, אתם יכולים להשאיר את זה ככה כמו שזה, או עושים קוטרול T, אפשר גם לסובב קצת האותיות למי שממש רוצה קצת לשבור את השגרה, כמו שאומרים. גם פה אני אעשה לו כאן קוטרול T, בואו נשבור כאן את השגרה, נשים את ה-K שלנו כאן. זה באופן כללי מה שרציתי להגיד, אבל איך אני לוקח את הדבר הזה, אפשר להשאיר אותו ככה, אפשר להחליף אותו צבעים, אפשר לעשות פה אפקטים של הצללות, אפשר לעשות עליו סטיילים, לדוגמה אם אני אלך כאן לסטיילס, והנה הוא פתח לי את החלון, אני יכול לתת לו איזשהו אפקט של סטייל, על אחד מהם, ואז כאילו להשליך את הסטייל שלי על אפקטים אחרים, פשוט Alt, תלחצו על FX, ופשוט תגררו את זה כל פעם על משהו אחר, גם את זה אני אלחץ לפה, כל פעם אני עוד פעם FX, את הסטייל זה אני קיבלתי מהווינדוס, כל חלון של פתוח לי פה בתוכנה, מקבלים אותו מהווינדוס, נראה לי שדי מצינו את זה,
ויושב לי כאן, בוא ניקח את האחרון, ואנחנו עושים את הכל. זה מה שקיבלתי. זה נחמד וזה יפה, אבל אנחנו רוצים לקחת את זה ולהשליך את זה על תמונה, אז בואו נלך אחורה. את כל השכבות שלי, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להפוך אותן לשכבה אחת. כלומר, כל השכבות האלה מפה עד לפה, עד הקי, כל זה אני רוצה להשליך לשכבה אחת, להפוך את זה לשכבה אחת ולהשליך את זה על תמונה. אז בואו קודם כל ניקח את כל הדברים האלה, זה מפה, נעמוד על 18, אני לוחץ Shift במקלדת, ואני לוחץ לי כאן על K. כל אלה מסומנות, אני אעשה כאן מקש ימני, ואני אגיד לו כאן Merge Layers. מה שזה יעשה, זה יהפוך לי את כל זה לשכבה אחת. אז אנחנו כבר מסודרים, מה שנשאר לנו זה להכניס לכאן תמונה, יש לי פה שתי תמונות שהכנסתי, נראה לי שזה יתאים לאווירה, נגור את זה לכאן, נשים את זה פה, ונדאג שכל זה יחסה לי את האות K. אז יש לי כאן את התמונה, ויש לי כאן את ה-K שלנו בשכבות, מה שנשאר באמת זה לראות שאנחנו בסדר הנכון, יש לכם כאן עין, יכולים להסתיר, לראות את מה אתם נמצאים, הנה ה-K שלי, אני מסתיר, מאוד חשוב שהתמונה תהיה לכם מעל ה-K, ומה שאני עושה, אני עומד על לר 19, סטייל, בואו נסגור שנוכל לראות, עושה לו מקש ימני, ואני אומר לו כאן, Create Clipping Mask. כל זה ייכנס לי בתוך האזור הזה, וזה מה שרציתי להגיע אליו. בואו נסגר לנו את שכבת הרקע, נחזור ל-K שלנו, זה פה, זה זה, בפנים, כמובן שאני יכול לגעת בפנים ולשחק עם זה איך שאני רוצה, ולעמוד על ה-K, לבוא לפה, לשדרג את זה עם איזשהו דרופ שדו קטן, אפילו קצת טיפה להוריד את זה, אפשר לשחק עם גם כן עם ההבלטה שלנו, אם אנחנו רוצים קצת לתת לו טיפה יותר עומק, וזה מה שאנחנו רצינו לקבל. עוד שבורה שבעצם מספקת לנו את כל הצרכים העיצוביים, כדי לעשות עם זה איזשהו עיצוב גרפי להרשים, וכיוצא בזה, כמובן שאתם מוזמנים לבקר באתר שלנו ולראות אין ספור סרטונים, טיפים על עולם הפוטושופ, וכמובן לברר איתנו מיועצי הלימוד שלנו על מגוון מסלול הלימוד של אונליין, אחד על אחד בהוראה פרטית ואישית למקצועות העיצוב גרפי. תודה רבה שצפיתם בסרטון של סולו שלכם, שבוע טוב, להתראות, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד עם מורים פרטיים שמחוברים אליכם למחשב. אנחנו בית ספר לימודי תעודה והכל אונליין, במקצועות העיצוב גרפי, בניית אתרים, תקשורת חזותית ועוד. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להראות לכם על ידי כלים ממש בסיסיים, איך להעלים אזורים שונים בתמונות. אז יש לנו כאן את התמונה הזאת, שעשינו כאן כמה אפקטים, העלמנו לה את כל אזור הרגליים, הסרטון מתאים למתחילים לכאלה שקצת עודים שכבות, המטרה שלנו זה ללמוד איך לבצע לר ויקופי, כלומר העתקה של תוכן, והעברתו לשכבה חדשה. אז בואו נתחיל, יש לי כאן את כל הדברים האלה שהכנתי לכם קודם, יש את בלגן בתוכנה, אנחנו ננסה לעשות סדר, אני אחזור קצת בהיסטוריה כדי להגיע למצב הזה, עוד קצת, הנה אנחנו פה מגיעים, יש לי כאן עוד כמה שטויות שעשיתי, אז בואו נלך לפה, והנה זה כבר נגמר. אז עכשיו, יש לי כאן את התמונה הזאת שאנחנו בעצם רואים אותה, תמונה לר שחור מתחת ושכבת טקסט מעל. אז החלון השכבות למי שלא יודע איפה הוא נמצא, הולכים לווינדוס וליירס, או ווינדוס והיסטורי, כל החלונות שאני אעבוד איתן זה אך ורק בווינדוס נמצא. אז בואו נראה. מה שאני יכול להראות לכם עכשיו זה באמת טריק שאפשר לעשות איתו המון בפוטושופ. כמובן שבפוטושופ יש כלים יותר מקצועיים לעשות את הדברים האלה, אבל כאן המטרה ללמוד בתרגיל הזה, זה איך לקחת תוכן של שכבה, ולהעביר אותו לשכבה חדשה כדי ליצור מניפולציה בעיצוב, כגון הבלטות ועוד דברים אחרים. אז בואו נראה. אני בא לאזור הזה, ורוצה לחסות את כל האזור הזה שיש לי כאן, אני אבוא ויבחר את האזור הזה מפה, פלוס מינוס, נראה לי שזה יחסה לי, אפילו אני קצת הגזמתי, אקח את כל האזור הזה, ואני אעשה לו כאן מקש שמני, פדר 15, 16, 17, 18, ועשות כאן זה מקש שמני בתוך הבחירה שלי, וביצוע של לר ויקופי.
לאחר מכן אני אעבור לכלי המוב, ויקח את השכבה הזאת ופשוט יעביר אותה עד לפה. כבר אנחנו רואים שהוא הזיז לי חלק מהאזור הזה. אני רואה שאזור הבחירה שלי הוא לא מספק, אז אני צריך לחזור אחורה. בואו ניקח יותר אפילו מכאן. לא, נשים אותו כאן. כל האזור הזה. ילך לסלקט, טרנספורם סלקט, שאני אגדיל אותו עוד טיפה, שיחסה לי את זה אפילו עוד טיפה. ומקל שמני פדר. ולהרביע קופי. ואני אקח את האזור הזה ואשים אותו כאן. עכשיו כבר אנחנו חיסנו חלק. מה שנשאר לי זה לבוא להסתיר את האזור הזה. אנחנו נתקרב לאזור העבודה שלנו, ונראה בדיוק מה אנחנו צריכים להסתיר. אז אני אקח לי קטע קטן אפילו מפה, אקח את כל האזור הזה, אעשה לו כאן מכה שמני פדר, פה אזור קטן ניתן לו אפילו פדר פחות או יותר, ויחזור לשכבה הראשונה שהיא לא לשכבת העתקה, לשכבת דר 3. פה יבצע את המכה שמני להרבי הקופי, ומה שנשארנו זה לקחת אותו ולהעביר אותו פשוט לפה, עד האזור הזה, או שאפילו אפשר להוריד אותו טיפה למטה, זה לא ממש משנה. ומה שנשאר לי זה לתת לו כאן אפילו תשטוש קל באזור הזה, אפשר להשתמש עם מברשות, אפשר להשתמש עם ה-Image Adjustment, לפה ברייטנס וקונטרסט כדי לסדר את הצבעוניות של האזור הזה, אפשר לראות שאנחנו פשוט מסדרים אותו. זה פלוס מינוס מה שאני רציתי לקבל. כמובן שיכולתי לבוא ולבחור לי מהאזור עבודה הזה ולשים לי אותו פה בצד שמאל ופחות להסתבך עם כיוון של הצבעים, פשוט לבוא לאזור הזה, מכה שמני פדר ומכה שמני להרביע קופי, הוא יעתיק לי אותו גם עם החתיכת דשא שיש לנו כאן, ואת כל זה פשוט לשים פה, אפילו להגדיל אותו קצת כדי שניצור לנו כאן איזושהי התפזרות, ואפשר לבוא גם לאזור הקטנצ'יק פה, ניקח את כל האזור הזה כאן, נעשה לו פדר טיפה יותר גדול, אולי של 18, ניתן לו כאן מכה שמני, סליחה בוא נחזור לירך 3, מכה שמני להרביע קופי, ופשוט מה שנשאר לי זה רק להעביר אותו לכאן, אפילו לבצע כאן איזושהי מתיחה קטנה, נשים אותו פה מעל כולם שיעזור לי, איזושהי מתיחה קטנה, רק כדי למתוח ויצור כאן איזשהו סוג של שילוב, אפילו טיפה להגדיל אותו, ויצרנו לנו כאן את האזור הזה. עכשיו, מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות, זה לקחת לנו את האזור הזה, לעשות כאן תיבת טקסט, ולהשתמש באותו אפקט שלמדנו קודם, כדי להסתיר ולעשות כאן אפקט של עיצוב גרפי. כלומר, מה שהבנו, שאנחנו יכולים לקחת כל אזור שאנחנו רוצים, לבוא ל-R3, להגיד לו מכה שמני להרביע קופי, לבוא ולקחת זו, לשים אותו כאן, כאן, או בכל מקום שאנחנו רק רוצים. אז איך אני מנצל את זה לטובת עיצוב גרפי? אני אלך לשכבת הטקסט, אקליד פה נגיד פוטושופ, ויגדיל אותו עם קוטרול T, שימי אותו פה, כמה שיותר עבה, אפילו עוד קצת, ואני רוצה לקחת חלק מהספסל שלי ולגרום לו להתאבות. אני אבוא לאזור איפה שרשום לי T, ילחץ על קוטרול במקלדת ויקליק פעם אחת. מה שהוא עשה הוא בחר לי את אזור העבודה הזה. לאחר מכן אקח את שכבת הטקסט ואשים אותה בפח. ויעבור לאחד מכלי הבחירה, ריבוע או עיגול. בוא נלך לעשות כבר אנחנו פה. תן לו מכה שימני ולהרביע קופי. מה שהוא ביצע זה העתקה של האזור הזה. כדי להבליט, זה השכבה, בוא נקרא לה כאן פוטושופ שלא נדולבל, נדע איפה זה נמצא, ולאחר מכן, FX, דרופ שדר, נבוא לפה, נזיז את החלון, נוכל לראות שהוא כבר הבליט לי את כל אזור העבודה הזה, אפשר לשחק כמובן עם הערכים פה, אפשר לתת לו כאן עוד כל מיני אפקטים נוספים, אני אלך כאן לבבל ואמבוס, רק כדי לתת לו טיפה הבלטה, לא יותר מדי, אתם יכולים גם להעתיק את הערכים שיש בחלון הזה, אפשר אפילו טיפה פחות, כדי שלא יהיה ממש מוגזם, שיהיה עדין ויפה, ואני אגיד לו כאן, אוקיי. המטרה שלנו בסופו של דבר זה לא הייתה מניפולציה בצד שמאל, אלא להגיע לאזור העבודה הזה ולבצע כאן אפקט, בעיצוב גרפי. אפשר כמובן גם לבוא ולעשות כאן איזושהי מסגרת, ובואו נעשה, אנחנו כבר פה. ניקח את כל האזור הזה, מסגרת פנימית, נלך כאן ל-R3, ניתן כאן בשכבה חדשה
ניתן כאן סטרוק, סטרוק ממש גדול, 150 אפילו. לאחר מכן, אחרי שהוא בעצם מבין את העיבוי של זה, אני אחזיר את הבחירה שלו, לזרוק את כל זה, את החזרת הבחירה עשיתי עם קוטרול והקלקתי פה. קח את כל זה, שים אותו בפח, עושה לו מכה שמנים להרוויע קופי כאן על שכבת 7, ושוב פעם אפשר גם לעמוד על כל האפקטים פה ופשוט לשכפל אותם עם אלט, להעביר לפה, והוא ביצע לי את ההבלטה הזאת. אז זה השיעור של היום של פקודת להרוויע קופי, מה התפקיד שלה בעיצוב גרפי, וכיצד אנחנו יכולים ליצור מניפולציות. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, יש לכם קישור מתחת הסרטון, לצפות באין ספור טיפים, טריקים, הכי חשוב ללמוד את מה שאוהבים. יש לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. ביי.